סרגל, מה קורה? ליביסקי, שנים לא ראינו אותך. איפה היית? הסתובבתי קצת בארצות הים. באיזה ארצות הים? איפה היית? שתיתי כמה דברים טובים. ראיתי קצת בעלי חיים. בעלי חיים, יפה. גלשתי קצת על גלים. קלמן הגלשן, אש יגונש. והכרתי כמה חברים חדשים. אופה, יפה. איפה אתה היית? אני עבדתי, אתה יודע. מה עבדת? רדיו, טלוויזיה, כתבתי בעיתון. זהו, זה הכל. שרתי גם. שרת? שרתי. מה אתה שר? שירים שלא נסלחה. תן שיר. איזה שירים? שבחי ירושלים, בסדר? שמתחת לטוש באמבטיה, סגל לבודו, שבחי ירושלים. אני אוהב לשיר, כן, אני שר לפעמים. אתה, בעצמך. אני וחברים שלי. איזה חברים יש לך? חוץ ממני? אתה חבר גדול, אבל גם ינון מגן, שמעון ריקלין. שרנו ביחד. שלושתכם? שרנו, כן. שלושתכם שרים? היה עוד אחד. ארבעתכם? כן, חבר חדש. מי החבר? בנימין. בנימין? בנימין. הוא אוהב גם זמרה, לשיר וכו'. טוב, רצה לשיר. מה זה? שרנו. אני הלכתי, החלפת אותי בחבר חדש. לא, זה רק לענייני שירה, רק לענייני זמרה. שלא תעשה לי פה במקום קלמן וסגל, בנימין וסגל. לא, אין לו... זה לא חושב שיש לו זמן לדברים האלה. הוא פחות בעניינים, הוא פחות בעניין. שר וזה, הוא בחוץ. שר, רק שר. שר וזה. קלמן בחזרה אין, בנימין אאוט. בדיוק. לגמרי, אין בנימין יותר. נגמר בנימין. לא שרים עם בנימין. לא שרים, לא מופיעים עם בנימין. לא מצטלמים עם בנימין. לא זורקים כדורעף. אין בנימין. רק שכן, אין, השאר כן הקטע של שירה. יפה, יפה. אני אוהב שירה. בנימין וקורונה. בנימין וקורונה. ועכשיו עדכון הקורונה היומי. אהלן, מאיה, מה העניינים? שלום לכם, אני אשמע. בסדר גמור, מה קורה עם הקורונה? עולמי או ספינה, תחליטו מה אתם רוצים קודם. בוא נתחיל עם הספינה, יותר מעניין. יש לנו שם קשרים. נציגים. נציגים. נכון, מחר גם אמור... שולחים את השייטת לחלץ אותם עוד מעט. אני מקווה שזה נכון. מחר הבידוד הרי אמור להסתיים, וגם ה-15 האזרחים הישראלים אמורים לחזור הביתה, לצאת מהספינה, אבל כמובן שזה ייקח עוד קצת זמן. משרד החוץ היפני מודיע שעד יום שישי, כל מי שלא חולה בקורונה, יוכל לעזוב את הספינה, ובישראל מעדכנים אותנו שכל הישראלים שלא חולים ולא נדבקו יוכלו לטוס הביתה כבר ביום חמישי. יכול להיות כמובן שזה עוד יתעכב, אנחנו לא באמת יכולים לדעת. ואלה שחולים מהמצבה, מה? יש הרי רופא ישראלי שנמצא כבר ביפן. נכון, שני פרופסורים ישראלים שהגיעו ללוות את שלושת הישראלים שנדבקו, הם יישארו איתם שם. זאת אומרת, העניין הוא לא להביא לפה חולים. נכון, לא יביאו לפה חולים, וגם הישראלים שיחזרו לפה יישארו עוד בבידוד כנראה 14 ימים, שבועיים, כמו כל מי שחוזר מארצות המזרח. או להוריד אותם ממצבת הבוחרים. כן. הם לא יבחרו, נכון? לא, בכלל זה מעניין גם פה ביום הבחירות. לא, אני לא חשבתי על זה. באמת שלא חשבתי על זה. שמועה אחת מבינה. יש כל מיני התאמות שהם עושים. כן, אבל זה שוב, אבל זה תלוי, עכשיו אנחנו מגיעים לעולם. אז היינו בספינה, מה קורה? אבל לגבי האנשים שחולים על הספינה ושלקחו אותם לטיפול, נכון לעכשיו, כמו שתראו, ביפן מתכננים להשתמש בתרופות של HIV, של הנגיף של האיידס, בשביל לטפל בהם, שימו לב. קוקוריץ קוקסאי ריו סנטה הוא צ'ושין ני קו HIV יקנו רינשו שכן נוסו כי קייסי נמקטה ג'ומביו עם הסמטר כונו ינשו צ'שתמאס. אז נכון לעכשיו מבחינת העולם עדיין ממשיכים לעלות מספר הנדבקים ומספר המתים, אבל אנחנו רואים שהמספר הנדבקים היומי והמתים היומי נמצא באיזושהי ירידה. היום ביממה האחרונה נדבקו 1,880 בני אדם. רק בסין, כן, רובם הגדול מאוד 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 בתוך סין. לא, אז השאלה היא נכון להגיד, וזו שאלה שאנחנו שואלים את עצמנו כבר כמה ימים, שהסיפור של הנגיף הזה הוא... הוא נשאר סיפור סיני בסוף. הוא נשאר סיפור סיני. יש בודדים מסביב, אבל בגדול זה סיני וזהו. לחלוטין. תרגל את קלמן. לא, אנחנו צריכים להגיד שנכון לעכשיו הסיפור הזה הוא עדיין רק בתוך סין. רוב המקרים הגדול מאוד של הנדבקים הוא בתוך סין ובתוך מחוז חובי שבו התפרץ הנגיף. וכמובן שמלבד המתים בסין יש רק 5 שהם מחוץ לסין. אבל צריך לומר שאנחנו לא יכולים להתחייב שהמצב יישאר ככה. זה העניין. מאיה רכלין, תודה רבה לך. תודה. היום חבר כנסת לשעבר יהודה גליק ביקר בהר הבית, הוא עושה את זה מדי פעם. אוהב לבקר בהר הבית. בוא תראה מה קרה שם.
יהודה גליק, שלום. שבחי ירושלים. לא יכול להיות שעצרו אותו כי את זה הוא שר, אסור לשיר את זה בטלפון. אם אתה תשאיר את זה בהר הבית, אתה תיכנס למאסר עולם. אולי בגלל זה עצרו אותך. תראה, קודם כל מזלנו שבאמת אין עונש מוות בישראל. כי באמת על הפשע החמור שנעצרתי היום בהר הבית, ואגב, זה לא רק שמועה בחקירה הרשמית. נאמר לי שגרמתי להכשלת שוטר בכך שהשוטר אמר לי להתקדם מהר, ואני התקדמתי לאט. וזה... ידועה. אבל זה הסיפור? כלומר, זה כל הסיפור? בחקירה בכך נחשדת שהלכת לאט מדי? תראה, זה הסיפור כרגע, כי נכון לעכשיו ששחררו אותי מהמעצר, הודיעו לי שתוך שבוע, כרגע שבוע אני מורחק מהר הבית, אבל בעוד שבוע מפקד המחוז צריך לקבל החלטה האם הוא ירחיק אותי לצמיתות מהר הבית באבון הסתה. אין לי מושג. רגע, בוא נסדר את הסיפור. אתה מגיע להר הבית עם שני חברי קונגרס. אני מגיע להר הבית מדי יום שלישי. וכולל גם היום, יום הנישואין שלי של שנה, אני גם באתי יום להר הבית. יחד איתי עלו היום שני חברי קונגרס. מפאת הכבוד שאני רוכש למשטרה, אני הודעתי להם מראש אתמול שאני מגיע עם שני חברי קונגרס, וביקשתי מהם שיתנהגו, בהחלט ישתדלו, שהביקור יעבור בצורה מכובדת. שאיתו, שהחברי קונגרס יתנו לחשוב שיש פה חופש פולחן בישראל. התגובה של המשטרה היא שני דברים. תגובה הראשונה, אמרו לי, אם אתה לא תהיה פרובוקטור, הכל יהיה בסדר. והדבר השני היה שקבעו לי פגישה עם מפקד המרחב היום בשעה 10. אני הבנתי שמשהו לא טוב, שלחתי הודעה באתמול בלילה לגלעד ארדן, השר לביטחון פנים. אמרתי לו, תשמע, אני מריח שהולכים להתנקל לי מחר. שים עין, תראה מה שאתה יכול לעשות בעניין. אבל היו איזה סימנים מעידים בביקור האחרון שלך הקודם, הייתה איזושהי בעיה? תראה, כבר כמה זמן, מאז שהתחלף מפקד המחוז. יורם הלוי, מפקד המחוז הקודם, הוביל מהפכה בהר הבית. שינה מחמישה עולים בבת אחת למאות עולים בבת אחת. הוא ראה בעולים היהודים שותפים מלאים, והוא ראה בהם מבקרים לגיטימיים לכל דבר. דורון ידיד, שהיה גם המתנכל שלי בעבר בהר הבית, כשהוא היה מפקד זוטר, היום קיבל פיקוד המחוז, והוא מחזיר את המצב למה שהיה לפני שנים. לצערי אז ההסתה של המשטרה כמעט גרמה לרצח שלי. לא, אבל עזוב רגע יודע את ההיסטוריה, אני שואל, חוזר... אז דורון ידיד היום מפקד המחוז, שינה את פני הדברים. הפנייה שלך אתמול אל השר ארדן הייתה כמעט, כי בפעם הקודמת שהיית הייתה איזושהי בעיה, אז למה הערכת שיש משהו? לא, כי הפנייה שלי לשר ארדן הייתה בגלל שני הדברים האלה, שני דברים. קיבלתי תגובה מהמפקד שאמר לי, תשמע, אם אתה לא תהיה פרובוקציה, לא תהיה את זה פרובוקטור, הכל יהיה בסדר. והנקודה השנייה הייתה שקבעו איתי פגישה עם מפקד המרחב. אמרתי, משהו פה קורה. הערכתי שמשהו קורה, עכשיו זה כבר כמה זמן. אני כבר לפני כחודשיים העליתי פוסט בפייסבוק, כתבתי, רבותיי, דורון ידיד זה לא יורם הלוי. ההתנהלות בהר הבית מדרדרת, מדרדרת. היחס ליהודים הוא יחס מאוד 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 מכוער. זה רוח המפקד. אבל יהודה, עולים כל יום לא מעט אנשים, אותם לא עצרו אותך, עצרו, מה עשית? לא, לפחות מה טוענים שעשית? אמרתי לך, מה שהם טוענים שעשיתי, שהתקדמתי לא מספיק מהר, זאת הטענה. זאת הטענה שטענו בפניי היום. לא, אתה לא רואה את זה, אני הבנתי שנכנסת, יש אזור שאסור להיכנס. אין, לא, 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 אין. זה ממש בגלל הליכה עברית. לא, הלכתי באותו מקום שאני הולך תמיד, וגם, אני אומר לך, בחקירה, זאת הייתה הטענה, אני לא האמנתי למשמע אוזניי. שאלתי אותה, מה? היא אומרת לי, כן, אתה מואשם בהכשלת שוטר בזה שהשוטר אמר לך להתקדם מהר ואתה התקדמת לאט. זה מה שהם אמרו לי. עכשיו, אחר כך הם הוציאו הודעה שעליתי בלי תיאום, שזה בכלל אני לא מבין, מעולם לא תיאמתי עם המשטרה, ההר פתוח בין השעות מסוימות. אמרה המשטרה שלושה דברים, אחד שנכנסת ללא תיאום, שתיים שיצרת פרובוקציה. מה יצרתי פרובוקציה? ושלוש, שלא הקשבת להוראות השוטרים. אז זה בדיוק העניין. שנכנסתי בלי תיאום, שזו טענה שאין לה שום יסוד. הר הבית פתוח כל בוקר, מ-7 עד 10:30, כל מי שרוצה עולה. ואני גם עלת, ובמקרה דווקא היום כן תיאמתי, אבל לא משנה. אבל הנקודה השנייה היא ש... מה זה פרובוקציה? זה שהלכתי. עכשיו, תחשוב שאתה נכנס למוזיאון, ומהרגע הראשון שאתה נכנס, נו, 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 תתקדם, תתקדם. אתה בא כדי לחוות חוויה. והגיע הזמן שהאפליה הזאת, ואתה הבין, לעולם לא יעצו,
לעולם לא יעיצו באדם שהוא יהודי לא דתי בהר הבית. לעולם לא יעיצו בתייר שהוא לא, לא, לא מוסלמי בהר הבית. רק יהודים דתיים זוכים לאפליה הזאת. אפשר שאלה? קטנה, כן, שאלה קטנה. אני שואל את זה בתור, אתה יודע, כן, עם כל כן, ה... כן, כן. הרי יש ממשלת ישראל במדינת ישראל. עדיין, אמנם ממשלת מעבר, אבל ממשלה. ושר לביטחון פנים, ויש ראש ממשלה, והם אחראים על המשטרה הזאת שהיא גוף. איפה הם? איפה הם? שאלה מסוימת. מה שסגל מתכוון להגיד זה שעד אתמול... אתה היית איתם שם. אני גם, חברים שלך. אני גם, עד היום הזה, אני, מה זה עד אתמול? גם עד היום, אני התנהגתי בכבוד לשוטרים. לא, תמיד. עזוב את השוטרים, לא, איפה, אני, איפה ממשלת אני אומר, הימים? אני אומר, דבר מאוד פשוט, תראה. אני בטוח שהשר ארדן לא נותן את ברכתו למה שקרה היום. גם מפקד המרחב שלו ראה את מה שקורה שם, ניסה להוריד, למזל את הנזקים. אבל מעבר לזה, מה שטראמפ מבין, שהוא כתב בתוכנית המאה, שדי, Temple Mount for All, הגיע הזמן שהר הבית יפסיק להיות נחלתה של המשטרה שכל הזמן רועדת מפחד מהצל של עצמה. כן, אני ג'ינג'י, לא יעזור כלום, אני בזמן, כנראה בזמן הקרוב אמשיך להיות ג'ינג'י. והמשטרה חושבת שיהודה גליק בתור ג'ינג'י בולט יותר מדי, והם רוצים לשמור על שקט. תגיד אותך היום, הרגשת מושפל כאילו ב... תגיד, אתה יכול להגדיר את זה בצורה אחרת? תסתכל מה עשיתי, הפעילו אותי לרצפה, שמו עליי אזיקים. שמו לך אזיקים? שמו עליי אזיקים. אחר כך שהגיע מפקד המקומות הקדושים, יובל, אמר לי, הוא קלט. כמה זמן היית עזוק? הייתי עזוק, אני מעניין, קשה להלך לפחות 3-4, אולי 5 דקות, אני לא יודע, עד שהוא הגיע. בגלל הליכה איטית. אבל שיהיה ברור, וזה אני אמשיך להיאבק, מתוך הר הבית ומחוץ הר הבית. Temple Mount for All, די עם האפליה, ודי עם האפליה נגד יהודים דתיים בהר הבית, ואני חושב שזאת דרישה שטראמפ מבין אותה, והגיע הזמן שגם מפקד מחוז בירושלים יפסיק להכתיב... אתה עושה לעצמך חיים קהלים, אני חוזר למה שהסגל אמרתי. ואני אומר לך, זה ממשלת ישראל. מפקד המחוז לצורך העניין הוא פקיד. אז אבל העובדה שמפקד... מי שאמור לקבל החלטות בהר הבית, זה אתה עד אתמול. זה הממשלה שלך והחברים שלך למפלגה. כשהיה מפקד המחוז יורם הלוי, עובדה שמה שקרה, שהוא הוביל מהלכים וקיבל את ברכת השר. היום יש מפקד אחר, ובדרך כלל שרים, במיוחד בביטחון פנים, נוטים להנהן כלפי המפקדים שלהם ולסמוך עליהם, כי הם לא רוצים... אז מה, הם מצפצפים על השר עכשיו, אתה חושב? להערכתי, כן. זאת אומרת, השר, בעצם מה שאתה אומר, במדינת ישראל כרגע, מי שמנהל את הר הבית, זה לא ממשלת ישראל, זה משטרת ישראל. קודם כל, כבר הרבה שנים, מפקד המחוז, שאל את קלמן שעוקב אחרי מה שקורה בהר הבית, מי שקובע בהר הבית, הוא מפקד המחוז. אני עונה להר הבית. אני יודע, אבל מי שעוקב אחרי פעילות בהר הבית, יודע שמי שקובע, מי שמוזמן לישיבות ממשלה בענייני הר הבית, הוא מפקד המחוז. מי שמוזמן למלך ירדן, הוא מפקד המחוז. מי שקובע מה קורה בהר הבית, בירושלים, הוא מפקד המחוז. עכשיו, השר אומר, חבר'ה, אני רוצה שיהודים ייכנסו, אז הם מכניסים יהודים. אבל כשראית שיורם לוי רוצה, אז הוא עושה. וכשבעבר היו מפקדים שלא רצו, כשניסו שחם לא רצה, כשמיקי לוי לא רצה, אז הם לא נכנסו. כשדורון ידיד לא רוצה, אז הוא עושה מהקם, ומישהו יכול לעצור, הוא מוצר, ויש לו מילת קוד, פרובוקטור. הוא לא צריך להסביר. הוא לא צריך להסביר, הוא לא צריך להסביר מה עשיתי. כשאין למה להסביר, הם השתמשו במילה. יכלו להגיד, השתולל. תגידו מה, תגידו מילה אחת, במה עשיתי? הרמתי שלט, צעקתי, הרבצתי. פרובוקציה זאת מילה שמשמעותה, אני רוצה להרשיע אותך, אני מחפש תירוץ. מה אתה הולך לעשות עכשיו? תשמע, אני לא איזה לוחם... לא, בעבר, א', אתה כן לוחם, וראינו את זה בעבר, בעבר שלא נתנו לך להיכנס, הגשת עתירות לבג"ץ. נכון, אם אני צריך, אני אעשה את זה. ולי שאפילו שבת רעב, נכון? לצערי, גם שבתי רעב, גם עתרתי לבג"ץ, גם פניתי לוועדות הכנסת. אני לא רוצה להגיע למקום הזה, כי חשבתי שכבר מזמן אני אחרי הדבר הזה. אבל לא שברו אותך, יהודה. לא, לא. אגב, מה קורה אם היית גם הולך ליד וגם נניח ממלמל איזה תפילה? זה בכלל היה, כי... לא, קודם כל, ההפך, לא נכון. דווקא היום ממלמלים תפילות. כן, אפשר למלמל, אני יכול לעלות... תגיד, איך הגיבו שני חברי הקונגרס? שני חברי הקונגרס היו בהלם, אבל הם כבר... הם חיכו למעצר אחרי שהם עזבו אותי. מה שקרה, הם היו איתי, וכל הזמן האיצו בנו, ואז הם שאלו מה קורה, ואמרתי, תשמע, ככה זה מה שקורה, אבל בוא נתעלם מזה, בוא נתייחס, נתעלם. והם הלכו. 10 דקות אחרי שהם הלכו, אז עצרו את המעצר. זה חלק מהתרגיל, אבל חבר'ה, אני אמשיך לכבד גם את מדינת ישראל, גם את משטרת ישראל. ודאי לא ישברו אותי מזה. כואב לי שבעיתונות העולם רואים את יהודה גליק, חבר כנסת, עם אזיקים. זה כואב לי מצד מדינת ישראל, כואב לי לא מצד יהודה גליק. כואב בעיקר בשביל חופש הפולחן. יהודה גליק, תודה רבה לך. תודה. תודה, שפע טוב ושמחה. אמן, אמן, אמן. ושבחי... כן, אבל אני לא יכול, אתה יודע. ירושלים, זה אחד השירים. אני יודע, זה שיר יפה מאוד, תודה רבה. אתה מושה מהאייטם. בדיוק, השענו אותך עכשיו לחלוטין. הפסקה קצרה, אבל אחריה, הבחירות עוד פחות משבועיים, ואנחנו ננסה לתת בהם סימנים יחד עם רביטכט. כבר חוזרים.
באתי לקחת סיפרת. לא הבינו אותי, והשאר הייתי מקביץ. התרגמות הזאת הייתה עכשיו כזה לעשות שיש לי עכשיו. אני חושב שאני בדרך. לא, אני לא לבד, אני לא לבד. אינסטגרם! סטוריז, סדרת תעודה חדשה. הערב, 9:50, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אנחנו עוברים בתל. המטרה הסופית שבית המקדש יעמוד על הר הבית. אתה צריך למסור את הנפש? למסור את הנפש. ארץ ישראל נקנית בייסורים. יש לי רצון השם למלא. אז אתה רוצה לבנות בית מקדש בהר הבית? ודאי. האתגר שלנו זה לתרחט את המנה העיקרית. זה נראה קצת כמו כיפת הסלע. בואו לאכול איתי, מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. מחר בפגישה, העיתונאית אושרת קוטלר. נדבר על הסערה של השנה האחרונה, על המסע בעקבות סיפור השואה של אבא, וגם על האהבה. מחר. עכשיו לשפע יששכר, עונה טריה על המדפים. מרגיש טוב, אמנון. אז לשאלתך, אני מרגיש זיפט. בעיקר עייפות, גרת, שלשולים, אפתות, וצריבה מקומית כל פעם שאין אותה. דבר, אמנון, אמנון, לא צריך להיכנס ל... שעת, לא? קופה ראשית, שישי ב9:30. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות... הנפיחות חוגגת, ג'רוד דופילוס של אלטמן, פרוביוטיקה מתקדמת. אלטמן, הגוף מרגיש בהבדל. טיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. טיבני סנטר! פוליטיקה. פוליטיקה, צריך פוליטיקה. רבית, איך את הארץ, שלום. שלום, שלום. את במאמר שפרסמת בארץ טוענת בעצם שהסיפור שכחול לבן מספרים לנו ואולי גם לעצמם הוא לא הסיפור האמיתי. בעיקר לעצמם, אני חושבת. הסבירי, פרטי ונמקי. תראה, אני אגיד לך מתי נפל לי, זאת אומרת, מתי זה התחדד אצלי. דווקא לא בעקבות הרעיון המדובר עם יועז הנדל שעשה את כל הבלגן שהוא עשה. רעיון הדרבוקות. הדרבוקות, בדיוק. דווקא אחרי ההצהרה של בני גנץ שאמר, ככה בצורה הכי ברורה שיש, הרשימה המשותפת, המנהיגות הנבחרת של ערביי ישראל, של הערבים בישראל, לא תהיה חלק מהממשלה שלי. ככה אפריורית. זאת אומרת, לפני בכלל, אתה יודע, שמישהו עוד אומר משהו, מדבר משהו. הוא לא פוסל, לא את הרב רפי פרץ, ולא את בצלאל סמוטריץ', ולא את איילת שקד, כן, ולא את נפתלי. אבל הוא אומר, אני חושב שאלה ציונית, הם לא ציונים. בסדר, גם ליצמן לא ציוני, ככל שאני יודעת. אבל... ליצמן התפלל לציון. אז אני אומרת, אוקיי, אז יש לנו פה מפלגה אחת, הליכוד, שעושים סיבוב על המאמר הזה לבריאות, אבל בואי, יש גם במאמר, אני מביאה את מורת רוחי העמוקה ודיכאוני הרב מכך שמפלגה כה תוססת ודמוקרטית כמו הליכוד מונגת בידי בנימין נתניהו. יש לנו מפלגה אחת שמשתלחת בערבים ומסיתה נגדם כל הזמן. יש לנו מפלגה אחרת שאמורה להיות האלטרנטיבה, אוקיי? בעניין המדיני, תוכנית טראמפ, אין שום הבדל. בעניין ההסתה נגד הערבים, אין שום הבדל, רק שאלה עושים את זה יותר בנימוס מאלה. אז מה, אני מגיעה למסקנה שמה, שנייה, אני רק סיימת. אני מגיעה למסקנה שמה, שההבדל הוא בעצם תרבותי, ההבדל הוא בניואנס, ההבדל הוא בצבע, ההבדל הוא בטון, ההבדל הוא במנגינה. אני אומרת, אוקיי, אם אלה ההבדלים, אז בוא נדבר עליהם. בוא נדבר על ההבדל בצבע, לשם הלכת. אני חושבת, כן, אני חושבת שכחול לבן, ושוב אני אומרת את זה, גם אמרתי את זה להראל, זה לא מס שאני משלמת כדי לרקח את הביקורת שלי על כחול לבן. אני כן מאמינה לאנשים האלה שהם באים באמת ואומרים, אנחנו רוצים לעשות פה משהו יותר טוב. הכוונות שלהם ראויות, והם עצמם אנשים ראויים. אבל אני חושבת שמה שמאחד או מה שמדביק את יעל גרמן לצביקה האוזר וליועז הנדל, ששניהם מאוד ימנים, והיא, אני לא יודעת אם מאוד שמאלנית, אבל שמאלנית. מרץ, כן, או, הייתה. הייתה שינוי, לא רץ, יש הבדל. הייתה במרץ. אוקיי. הייתה שינוי, לא שינוי רץ, יש הבדל, אוקיי. יש הבדל, אבל עדיין שמאלנית. עופר שלח, גם כן, אוקיי, שמאלני. מה בין שני אלה בעצם, אוקיי? אז אפשר להגיד את זה בגסות, שזה משהו שגם שאלתי את יועז ברה, האם זה ברית האשכנזים? אפשר להכחיש את זה יותר. אבל זה לא עניין של צבע, כי יש פה גם עניין תרבות. זה עניין של תרבות, בדיוק, זה עניין של תרבות. למשל, אבא שלי שאני מרבה להשתמש בו, והוא מרוצה, אחלה אבא, והוא נורא מרוצה מזה, אז אני
משתמשת בו למכביר. הוא אשכנזי, והוא ליקודניק ברמה חברה. והזדהות התרבותית שלו, אוקיי, זה לא רק עניין של עדות, היא עם המחנה הזה. ההבדל התרבותי פה, לדעתי, כחול לבן, מה קרה? מי זה המצביעים של כחול לבן? יכולים להגיד, אוקיי, ישנה מנדט, מנדט וחצי, נתווכח מהציונות הדתית שנמאס להם מביבי, כמה שהתאכזבו מהליכוד, הדר ז'בוטינסקי, שגם זה עניין תרבותי, ועברו לשם. הרוב זה בעצם המצביעים לשעבר של מפלגת העבודה, שהתרוקנה ממצביעה. מה זה מפלגת העבודה? הגלגול של מפאי. מה זה מפאי? אנחנו יודעים. קלמן, יכול להיות שאלה? כן. אני מסכים איתה, אני חושב שאני קונה את הניתוח שזה גלגול של מפאי המודרנית, גם בגלל העמדות המדיניות, בעיקר בגלל העמדות המדיניות. אחד האמירות המשמעותיות של כחול לבן, הם מדברים, אנחנו הממלכתיים. עכשיו, הממלכתיות שהמציא בן גוריון הייתה דרך לשימור כוחה של מפלגה אחת. זאת אומרת, ברור ממלכתי, אבל כדי להיכנס לממלכתי, אתה צריך להיות עם תפיסת עולם מסודרת, שמתאימה לממלכתיות הזה. איכשהו תמיד הממלכתיים, בדרך כלל, היו מי שהשכים למפלגה. תראה איזה אירוניה, יש לנו פה ראש ממשלה שרק מפרק את הדבר הזה, והוא אנדרדוג נצחי, למרות שהוא 20 שנה ברוטו ראש ממשלה. אבל הוא אף פעם לא היה ממלכתי. ומי שלוקח את עצמו, הוא אף פעם לא היה ממלכתי, נכון, הוא מהפכן. ומי שלוקח את דגל הממלכתיות ומאמץ אותה, זה מי שלא נמצא בשלטון כבר 40 שנה. כלומר, כל השיח פה הוא מעובד. אבל מה זה ממלכתי בכלל? אני שאלתי פעם, אמרתי, שנסו להסביר לי מה זה ממלכתי. אני מבין מה בן גוריון התכוון, ואני מבין גם מה היה צריך. גם מה בגין התכוון, ששמר על שלטון הפקידות. כן, למרות שבגין, אותו בגין עמד כמעט מרד בכנסת בהסכם השילומים. לא לשכוח את זה, ונאמר עליו, וגם ב-77 אמרו עליו שיש לך. לא שוכחים, להפך, אני מבקרת אותו מימין. אם אתה נבחר לעשות מהפך, הוא בסך הכל ברור שהוא לא עסק, ברור שהוא די שימר, אבל נשאלת, ואני חושב שמה שבמאמר שלך היה כוח, בסוף בסוף, אנחנו רואים את זה יותר ויותר, שההגמוניה בכל מה שקשור בתרבות, במשפט, יודעת מה, אני אפילו אגיד לך, בצבא עדיין, ובאקדמיה וכולי, נשארה אצל הממלכתיים. יותר התחושה, כי אני חושבת שיש שינוי, גם בתקשורת וגם בחיית רבית. תראה, אני קראתי למשל פסק דין בנושאים שרלוונטי לי לגבי משפחות להט"ביות, פסק דין של העליון שהחשיב אחורה, השיג אחורה, כן, הרבה שנים של התקדמות במערכת המשפט. קראתי דברים שכתב השופט דוד מינץ, למשל, שופט עליון. עכשיו, בסדר, אני מתנגדת לדעתו, אני חושבת שהוא טועה, בסדר, אבל אני אומרת, הנה שופט עליון, שמרן, אוקיי, עם דעות מסוימת, זאת אומרת, אני אומרת כאילו, הדעה הזאת שההגמוניה עדיין אצל מצביעי כחול לבן, היא גם לא נכונה. היא עדיין בעיקרה. לא צריך, אתה יודע, ללכת, התחושה כן, זו תחושה כוזבת, זאת אומרת. מה זו תחושה? אם אני אשאל אותך, רוב בקרב מצביעי כחול לבן, קרב מצביעי הליכוד, מי נמצאים יותר, נגיד, בדרגות הבחירות של השירות הציבורי למינה? אנחנו לא יכולים לדעת. לא יכולה לדעת, אוקיי, זה מה שאני חושב. לא יכולים לדעת את זה, אני חושבת שזה... לא, אבל רבית, את בעצם מתחברת לתזת ישראל הראשונה, ישראל השנייה של אבישי בן חיים, נכון? את אומרת כחול לבן, זאת ישראל הראשונה. כן, אני גם דיברתי עם אבישי לגבי זה, כן. עם העיקרון אני מאוד מתחברת. לי יש בעיה מסוימת עם ההגנה על בנימין נתניהו, כנציג ישראל השנייה, אני חושבת שיש בזה משהו, חוץ מהסנטימנט המהפכני והאנדרדוגי והקורבני שלו, אין שום דבר, נכון? בסדר. אין שום דבר בינו לבין ישראל השנייה, וגם יש לי בעיה עם הפרסונה, פחות אגב עם התיקים, זאת אומרת, פחות עם ענייני השחיתות, אלא יותר עם ענייני השיסוי. אם את מדברת על פרסונה. אבל כן, אני מסכימה עם אבישי לדבר אחד, אני טוענת, אני מכבדת מצביע, אולי בגלל שגדלתי איתם, או בתוכם. אוקיי? אני חושבת שכל התיאוריות האלה על נשים מוכות, על מצביעי ליכוד, ואיך הם הולכים איתו למרות שהוא פוגע בהם. לא, אני חושבת שהם משתמשים בנתניהו לא פחות ממה שהוא משתמש בהם. תסבירי. הוא נותן להם, אני ראיתי מה האיש הזה נותן לאנשים האלה. קודם כל, בראש ובראשונה, נותן להם כבוד והכרה, תחושת כבוד והכרה בעצמם. עם דבר כזה, עם תחושה כזאת, אוקיי? אני לא יכולה לא ללוג לה, לא להתווכח איתה. אני יכולה לנסות להבין אותה, אני יכולה לחשוב, רגע, איפה השמאל לא מצליח לעשות את החיבור הזה, למרות שהאידיאולוגיה שלו כאילו אמורה להיות יותר רלוונטית. הרי מה זה הדמוקרטים בארצות הברית? תמיד קואליציית מיעוטים, בין כל מיני מיעוטים שהם לחוד חלשים. לא, יותר מזה, את כותבת במאמר שלך, כשאת מסתכלת על מירי רגב, על דודי אמסלם, כן. על דוד ביטן, את אומרת כחול לבן מסתכלים עליהם מלמעלה. המצביעים של כחול לבן. אני לא יודעת אם פרסונלית החקים של כחול לבן, אבל כן. אז את מה הפריע לי? אני כל כך תחל למקום אחר. אתמול למדתי את זה גם לקלמן. אתמול אהוד ברק צייץ משהו על פרשת אשכנזי. כאילו הוא אמר, אני לא אספר, אבל אני מאוד מאוד חם ויש פה הרבה דברים. ואז את רואה פתאום שרשור של יותר מ-200 תגובות של אנשי שמאל שאומרים לו, היי,
מה אתה, אל תוציא את הכביסה המלוכלכת וכו'. בחייאת, אתה מדבר. לא, אני שואל, לא, אני שואל. אתם הרי במחנה הימין אגרוף הברזל, אתה יודע, יש הגנה פה אוטומטית על כל דבר. בשידור ממלכתי. אבל אני רוצה להגיד לך, אבל רגע, לא, לא, אבל אנחנו יכולים להגיד שזה בעצם אותו דבר, בסוף בסוף, זה שבטים, זה מלחמת שבטים, איכשהו, כמו שזה נראה, גם התיאוריה שלך מתאימה לזאת, גם התיאוריה של הגישה. לא, מה שרבית אמרה לך שזה נכון שיש שם שבט, אבל גם בצד השני יש שבט. ובשבטים אנשים מתבלבלים, כאילו, אם אני נראה... יש גם קואליציות בין קבוצות שונות בתת... וזה בעצם, זה ברעיון המקורי שדיבר עליו אז מרטו פינקלשטיין ב-96, וגם שמעון פרס חזר עליו. למרות שאתה יודע, אני אגיד לך משהו. היהודים נגד הישראלים. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, אני שמאלנית ונולדתי שמאלנית ואני בסדר גמור. הנה, תראה איזה יופי, הוא גידל שמאלנית, זו ההצלחה הכי גדולה שיש. אני תמיד הגדרתי את עצמי קודם כל יהודיה לפני ישראלית. זה מדהים. אז אני לא יודעת, אולי אני לא נופלת לתיאוריה של ארתור פינק. אבל לא כל החברים שלך בעיתון הארץ יסכימו אותך. בסדר, אוקיי, סבבה. נכון? 100%. בסדר, שאלתי שאלה, מה, את יכולה לא להסכים? לא להסכים, לא להסכים, זה... היום רק אני קורא. ועכשיו אנחנו עוברים אל מואב ורדי. ספר לנו מה קורה בעולם היום. שלום שלום, הערב אצלנו בין היתר מול התפרצות נגיף הקורונה החדש ושפע הנתונים והמידע. ננסה להבין איך אפשר להבחין בין מידע מהימן לבין שמועות או אפילו שקרים. וגם, מהו אבק הירח המסתורי שהביא איתו ניל ארמסטרונג לכדור הארץ לפני יותר מ-50 שנה? אילו צרות יש בו שיכולים לשמש אותנו היום, למשל, סיליקון או מי שתייה. כל זאת ועוד אצלנו, העולם היום ב-6:50, היו איתנו. תודה רבה למואב. תשמע, הרכבת... רכבת זה טוב. הרכבת המהירה לירושלים הולכת להגיע כנראה עד הכותל המערבי. סבבה, קו 1-2, קשה להגיע לשם, צפוף. אז עכשיו יהיה יותר קל להגיע, לא כולם מתלהבים מהעניין הזה. אחד מאלה שלא מתלהבים הוא איתנו פה, יוני מזרחי, ארכיאולוג, מנכ״ל עמק שווה. שלום לך. שלום, ערב טוב. מה לא טוב? תראה, הרכבת הזאת היא רכבת הכבדה, אני קורא לה, כי זה בעצם באמת רכבת מאוד מסיבית. כל רכבת היא כבדה. כן, אבל... הרכבת הקלה, קלה ככל שתהיה, היא כבדה. נכון, אבל אנחנו מדברים כאן על... דבר ראשון, יש הבדל, וגם בשמות. כן. עובדה שיש את הרכבת הקלה ואת הרכבת הכבדה, לצורך העניין. וזה די ברור שאנחנו מדברים על משהו מאוד מאוד מסיבי, שהולך לשנות לגמרי את כל העיר העתיקה, את כל האזור בטח של הכותל, את כל ה... זה פגיעה די ברורה בכל האזור העתיק, הארכיאולוגי, שבתפר של בין מה שנקרא שער האשפות, רחבת הכותל, האזור של עיר דוד, מה שנקרא, מעיין הגיחון, נקבת השילוח, זאת אומרת, כל האזור הזה הולך להיפגע, ובעצם הולך להימחק באיזשהו מקום. למה להיפגע? להשתנות. לא, להימחק. אנחנו מדברים על תחנות, שוב, זה תחנה, וכולנו יודעים מה זה אומר תחנה של רכבת, עם הפירים, עם היציאות השונות. זה משהו מאוד מאוד מסיבי, זה לא סתם תחנת אוטובוס שאתה שם, או אפילו תחנת של רכבת קלה. אבל יוני, יש לנו את הרשות הלאומית לעתיקות, ככה זה קרה. רשות העתיקות. רשות העתיקות. רשות העתיקות. הלאומית, רשות העתיקות. אני מניח, יושבים שם אנשים רציניים. הנה ליד הבית שלי, בבית שמש. כן. באו לסלול כביש, מצאו שם עתיקות. עצם, סגר. אתה יודע, זה לא חדש. ואני אגיד לך יותר מזה, רומא עיר חשובה מבחינה היסטורית. יש בה רכבת תחתית. אני לא, רכבת. יש בה רכבות, יש בה... ירושלים היא עיר חשובה מבחינה היסטורית, ויהיה בה רכבת תחתית, ומדברים על לחן, ומדברים על מרכז העיר, ומדברים על הרבה מאוד מקומות, ומלחה, והכל בסדר. אני מדבר איתך כרגע על קילומטר אחד די ברור, גם אם אתה רוצה, בהקבלה לרומא, אנחנו מדברים פורום רומנום, על הקילומטר הזה, הארכיאולוגי, החשוב. אני חושב שרשות העתיקות עושה כאן טעות שהיא לא עומדת עם הרגליים האחריות כנגד החפירות והתוכניות האלה. עובדה שרשות הטבע והגנים אמרה בצורה ברורה, אי אפשר רכבת כבדה מסיבית באגן העיר העתיקה. זה הולך לפגוע בכל האתרים הארכיאולוגיים החשובים האלה, שבמשך עשרות שנים מפתחים אותם וחופרים אותם. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו, רשות העתיקות. רשות העתיקות יודעת בדיוק איזה ארכיאולוגיה יש שם, כי כבר עשרות שנים נעשים שם חפירות מסביב. והדבר הכי צפוי היה, או הכי מתבקש היה, שהם היו אומרים, סליחה, פה אנחנו חייבים, כגוף ממלכתי, לשמור על העתיקות. תפקידנו לדאוג שלא הכל יעד. תן לי להגיד לך משהו. יש איזה שלב בתוכנית תמיד, בכל אייטם כמעט, שאראל אומר בו, יש פה פיל על השולחן. נכון. אז בוא נדבר על הפיל הזה, בסדר? אנחנו הרי לא, אתה לא יושב כאן כמי שמתעניין בשעות הפנאי שלו בתכנון ערים, נכון? אתה עומד בראש ארגון, יש לו עמדה פוליטית,
הוא דואג לאינטרסים הפלסטינים במרחב הקטן הזה, נכון? משם אנחנו מתחילים לדבר. לא, שזה בסדר, זאת עמדה לגיטימית, אבל בוא נדבר עליה. כל עמדה היא לגיטימית, אבל העמדה הלגיטימית שלנו היא שאנחנו בהחלט ארגון, אפשר לקרוא לזה ארגון שמאל, אני חושב שאני דואג לאינטרסים לצורך העניין לגמרי הישראלים. לא, לא, לכן אני אומר, לא. בוא נדבר על ישר. בצורה הכי ברורה, אנחנו חושב שהארכיאולוגיה וההיסטוריה של העיר העתיקה זה משהו שצריך לייצג את הרב תרבותיות שלה. אני חושב שזה צריך לייצג לגמרי את הזרמים השונים ואת הקבוצות השונות שקשורים לירושלים, והרבה מאוד מהאופן שהיום... איך הרכבת אמורה לייצג את הרב תרבותיות? רגע, לא, הרבה פעמים... אתה שואל אותי על הארגון כרגע, אז אני מדבר באופן כללי, אני אומר ש... הארכיאולוגיה של ירושלים צריכה לייצג את הסיפור ההיסטורי של ירושלים, לצורך העניין. עכשיו, הרכבת... הארכיאולוגיה חופרים למה שה... לא, הרכבת היא זרם... לארכיאולוגיה יש נטייה לספר את מה שהיא מספרת. כשמוצאים משהו יהודי, הוא יהודי. שאלת על הארגון. לא, עברתי, זה היה... אין בעיה. כדי להגיד, אנחנו מדברים פה על עניין פוליטי, אז בואו נלך לעניין הפוליטי. בואו נדבר על העניין הפוליטי. ההתנגדות הפוליטית שלכם באה מאיזה מקום? היא באה מכמה דברים. הרכבת תייהד את האזור? מה היא תעשה? תראה, תהליך הייהוד הוא תהליך שקורה כבר הרבה מאוד זמן, לדעתי דרך הארכיאולוגיה. דרך הארכיאולוגיה, אבל לא, אבל... שזה איזה בעיה. עכשיו, ברור שהרכבת הזאת היא תפגע לגמרי בעשרות, אולי אפילו מאות תושבים שגרים לאורך התוואי הזה, פלסטין מצורך העניין, שגרים בכפר סילואן, בשכונת סילואן, ומטבע הדברים, נכון שזה מתחת לאדמה, אבל עם כל הפירים וכל התוואי עצמו, בוא נגיד, הם לא ירבו נחת מהסיפור הזה. זאת אומרת, אף אחד לא סופר אותם. אני חושב שזה גם בעיה שלא סופרים אותם. אם זה היה בתוך ישראל, רכבת זה דבר טוב, סופרים טוב. למה, בתל אביב סופרים את בעלי העסקים, נדמה לי, כאילו הם יושבים... בסדר, אבל השיח הוא אחר, השיח הוא אחר. אבל לא, שם אני אהיה איתך לגמרי. אם יש מישהו שהוא... שנייה, אם יש מישהו בעל קרקע, ופוגעים לו בקרקע שלו, אז אני איתך שם לגמרי, צריך לצאת אותו, זה עושים בכל מקום. אבל תראה, העיר העתיקה, וזו התפיסה המאוד ברורה שלנו, העיר העתיקה צריכה תוכנית כוללת. היא צריכה תוכנית כוללת שלא תאפשר לכל פעם לאיזה גוף עם אינטרסים פוליטיים או אחרים, או כלכליים, לגרום לאיזשהו שינוי, בלי לחשוב מה האינטרסים. והתוכנית הכוללת, לא סתם ישראל לא עושה תוכנית כוללת, כי היא יודעת שתוכנית כוללת זה אומר לחשוב על הארכיאולוגיה באופן כללי. יוני, אני שואל אותך שאלה. אתה בעצם אומר ככה, זה עוד צעד, כאילו, צעד שלא הפיך שישראל עושה בעיר העתיקה, וזה אולי מה שמפריע לך. כלומר, גם הרכבת הזה, כצעד השתלטותי, עוד סטמפה שהעיר הזאת נשארת של מדינת ישראל. אני, דבר שאני לא מסכים לעניין, זה צעד הפיך או לא הפיך, זה צעד באמת לא, צעד בעייתי, זאת אומרת, הכל בסופו של דבר הוא הפיך, אבל... אני חושב שהצעד הוא מעבר גם לעניין הזה אם תהיה רכבת או לא. זה איזשהו, העניין הזה הוא הרעיון שצריך להבין שהעיר העתיקה צריכה להשתמר. צריך לשמר את ההיסטוריה. זאת אומרת, אם לא את הארכיאולוגיה של ירושלים, להבנתי משהו כאן יפוספס. כל הרכבות האלה וכל התוכניות האלה הן פוגעות באופי של העיר הזאת. ואני חושב שזה אינטרס, דרך אגב, נכון שאני בא כאן כאיש שמאל, אבל זה אינטרס הרבה יותר. גם עיר דוד תחתום. לשמר את העיר, לשמר את הארכיאולוגיה שלה, לשמר את ההיסטוריה שלה. יוני מזרחי, תודה רבה, אריק שווה. תודה. הפסקה קצרה מיד אחריה, עם אושר כרוך בתהילה ובכסף, או דווקא בכישורים חברתיים ורומנטיים. מעניין. התחזית בחסות. תתעוררו על הפנסיה שלכם. אלטשולר שחם, פנסיה נבחרת. אלטשולר שחם, מחויבים למקצוענות. מעל 100 מותגים כבר פה. ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. תתעוררו על הפנסיה שלכם. אלטשולר שחם, פנסיה נבחרת. אלטשולר שחם, מחויבים למקצוענות. מעל 100 מותגים כבר פה. ואתם, דיזיין סיטי ירושלים, בירה של עיצוב בישראל. אם אתה רוצה להגיע לאיזשהו מקום מהר, תצא לדרך לבד. אבל אם אתה רוצה להגיע עוד רחוק, תצא לדרך עם גג. You've got a friend in me. אוי, פאבלו.
בגדול. איפה אנחנו? היחסים שלנו גם הוא סוג של מסע. אני אוהב אותך! באמת מרגיש. בא לי לבכות. טיול אחרי צבא, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. רבותיי, גבירותיי, שרת התרבות. והספורט. אני שמח להכריז על עוד עונה של עד כאן עם נבחרת חדשה ורעננה, נלי תגר, נדב אבוקסיס, נעמי לבוב, רועי לוי, וכמובן, המנחה שעושה עבודה נפלאה יחסית למחיר שיכולנו לשלם. וכל אלה עומדים בצילו של האיש הכי מצחיק בישראל, מלך הבדיחות, אשף הקומדיה אבי אטינגר. עד כאן 2020, שלישי הבא אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. תלמד ברשותך, אני משטרת ישראל מבקשת שנבהיר, שיהודה גליק, המבקר, אחרי הסיפור עם החברי קונגרס, חזר לנקודת הבידוק בכניסה להר הבית, נכנס לשטח ללא תיאום עם השוטרים, והחל להסתובב בהר הבית בניגוד לכללי הביקור הנהוגים במקום. ואז הוא לא סירב לשמוע להורות השוטרים ולהתלוות אליהם, תוך המשך יצירת פרובוקציה, כך הם אומרים, דבר שאילץ אותם לעכב אותו, ולאחר שהם צריך ליצור פרובוקציה, הם עזקו אותו, הוא שוחרר מהזיקים עוד בשטח ההר, ולובה על ידי השוטרים לחקירה, ועוד הם רוצים לספר שהוא מגיע מספר, מדי מספר, מספר פעמים כבר הגיע, מדי שבוע מגיע על מנת לבקר בהר הבית, בהם כמעט כל ביקור היה מלווה בפרובוקציה שהובילה לא פעם להימנעותם של מבקרים נוספים לצרף את קבוצתו. מעניין מאוד. תודה רבה לך על התגובה הזו, אירן סגל. אני עבדתי במשטרה פעם. דוקטור לירז מרגלית, שלום. גם היא עבדה במשטרה. היא חוקרת התנהגות בעידן הדיגיטלי מהמרכז הבינתחומי הרצליה, בהופעת בחורה פה. היום אנחנו מדברים על האושר, נכון? נכון. מה זה אושר? אושר באלף, ברור. עוד רגע נדבר בדיוק על האושר בעין ובאלף. שבאמת אין סוף ספרים נכתבו על אושר, ואנחנו יודעים שאנחנו בסוג של חיפוש, אפילו אם תרשה לי לומר אובססיבי, אחר האושר. ובאמת, אם אנחנו רגע חוקרים ומנסים להבין מה זה אושר, אושר זה מושג מאוד מאוד בעייתי. כי אנחנו הרבה פעמים מבלבלים אושר עם הריגוש המאוד מיידי הזה ממה שאנחנו מקבלים. ואגב, זכיתי בלוטו, יש לי הרבה כסף. אושר זה אחת השאלות הפילוסופית שכבר לא רוצים להתעסק בה, בגלל שהיא כל כך מורכבת. אבל בגלל שלא רוצים להתעסק איתה, הולכים לרדוקציה לתחום המוח כדי להבין מה קורה אצלנו במוח. ובאמת, שנשאלת השאלה המאוד בסיסית, אני עכשיו נותנת לכם 5,000 ש"ח, ואומרת לכם, אתם יכולים להוציא אותו על טיול של שבוע לאיטליה, או על האייפון החדש, או מכשיר אחר שמאוד רציתם. מה תבחרו? טיול לאיטליה בכלל בלי... 5,000 שקל, מה אתה כאילו בזה, ואתה גר ב... אבל אירס אומר לך שאפשר לטייל לאיטליה ב-5,000 שקל. נניח, לדעת כאילו, זה איטליה זולה מאוד. אם אפשר לטייל ב-5,000 שקל לאיטליה, זה אושר. זה אושר, זה גם כסף, גם טיול, גם כאילו הבאת אותה בהצעה, חבל על הזמן. איפה חותמים? אז אתם באמת יודעים מה גורם להיות מאושר, אני אסביר גם למה. כי באמת אנחנו רואים שכשאנחנו בוחרים משהו חומרי, לא משנה כמה רצינו אותו, יש לנו תהליך שנקרא אדפטציה הדונית. מה זה אומר? זה אומר שהריגוש תמיד יחלוף. לא משנה אם התקבלנו ללימודי רפואה, אם זאת שרצינו לצאת איתה, הסכימה לצאת איתנו, או שקיבלנו איזושהי זכייה בלוטו. ובאמת, עשו מחקר. אחד המחקרים הקלאסיים ביותר שנעשו, והסתכלו על אנשים שזכו בלוטו סכום של עד מיליון דולר, לעומת אנשים שסבלו מתאונת, שעברו תאונת דרכים קשה ועברו פגיעת גפיים. והסתכלו עליהם מיד אחרי, וכמובן שמיד אחרי רמות האושר של אלה שזכו בלוטו, היו הרבה יותר גבוהות. יותר משמח מלהיפגע בתאונת דרכים. כמובן, אבל כשאנחנו מסתכלים עליהם... הם כן תנורא מלהיפגע בתאונת דרכים. כשאנחנו מסתכלים עליהם, שנה אחרי, אנחנו רואים שלא היה שום הבדל ברמות האושר
כי בסופו של דבר יש אצלנו במוח תהליך שנקרא הביטואציה. מה זה אומר? תהליך של התרגלות. זה תהליך הישרדותי שאומר, כשאני מתרגשת ממשהו, אני מוציאה על זה אנרגיה מנטלית. קיבלתי 10 מיליון שקל בלוטו, זה נורא מרגש. אחרי חודש התרגלתי. בדיוק, כי הגוף שלנו, אבל רגע, למה זה קורה? כי הגוף שלנו חסכן באנרגיה, הוא לא ירצה להוציא את האנרגיה של הריגוש הזאת לאורך יותר מדי זמן, ולכן הוא צריך להכין את עצמו להתרגש מהדבר הבא. אבל אני רוצה שאת השאלה מכשילה. כי אני תמיד, אני אגיד לך מה, תראי, בזיכרון, בזיכרון, לא עכשיו על אושר. אין בכלל ספק שרגעי סבל ויגון, אנחנו זוכרים אותם יותר טוב מרגעי אושר. אנחנו יכולים להרגיש אותם, אנחנו נזכרים ברגע עצוב, כל אחד איתנו מוות של הורה וכולי, זה ישם, ולעומת זה, באושר מאוד מאוד קשה להתחבר לרגע אושר בזיכרון. אז זאת שאלה נהדרת, ואני גם אסביר. כן, כי זה אתה שאלת. ברור. כמובן, כשאנחנו מדברים על רגשות, אז רגשות יש להם פונקציה הישרדותית. זה לא סתם אנחנו מרגישים כי אנחנו רוצים להתאהב. הטבע בעצם יצר במנגנון של האבולוציה את הרגש, כי למשל כעס גורם לנו נורא לכעוס, להכין את הגוף לתקיפה. עצב גורם לנו רגע לחשוב על מה קרה. אז מבחינת האופן שבו בנוי מנגנון הזיכרון שלנו, הוא בהרבה יותר קלות יוצר זיכרונות שליליים, כי זיכרונות שליליים הרבה יותר מאיימים על ההישרדות שלנו. אבל העלית פה עוד נקודה משמעותית. כי כשאנחנו מסתכלים על דברים חומריים שאנחנו מקבלים, אז ככל שאנחנו נגיע ליותר הישגים, אנחנו רק נחכה לדבר הבא. יש לנו את האייפון החדש, נרצה אייפון עוד יותר חדש. אם אנחנו קיבלנו איזשהו ג'וב שמאוד חשקנו בו, אנחנו כבר נסתכל על הג'וב הבא. זהו, מדברת על משהו חומרני. אבל. כל השיחה שלנו מתנהלת פה כאילו החומר גורם לנו לאושר. נכון, כי כשאני שואלת אנשים, ואנחנו שאלנו, מה יגרום לכם אושר, הם מדברים על שני דברים, על פרסום, על תהילה, פרסום ותהילה ועל כסף. אנשים מייחסים את זה לאושר, למרות שכשאנחנו בעצם מסתכלים על חוויות, לחוויות יש הרבה יותר סיכוי לעשות אותנו מאושרים. אדם שתרם כליה, אני חושב שהוא מאושר, וקלמן סיפר לי, הוא היה בכינוס כזה של אנשים. זה סיפוק אדיר, תחושה. זה משמעות. לא, אבל עוד לפני זה, זה משמעות, אבל לפני זה. המשפחה גורמת לי לאושר. אז מעולה, טוב שאתה מעלה את זה. אז באמת, אחד המחקרים הכי ארוכים שנעשו, כי באמת רצו לבדוק אושר מהתקופה שבן אדם היה בן 19 עד שהוא הזדקן, וראו שמכל הסימנים שבדקו, ובדקו המון המון סימנים, יש דבר אחד שגורם לאושר, שזה קשרים איכותיים עם בני משפחה. ובזה אנחנו מסיימים. כי חייבים לסיים, וזה קשרים איכותיים עם בני משפחה. לכו תחבקו את בני המשפחה שלכם, במיוחד את ההורים שלכם, כי הם לא לנצח נשארים. דוקטור לירז מרגלי, תודה רבה לך. תודה. סוחרי המהירות, ספר חדש על וול סטריט והמחשבים שהפכו לשליטים האמיתיים של הרחוב. כשאני אומר לך בורסה, על מה אתה חושב? הפסדים. וול סטריט. אתה אומר וול סטריט, זה כאילו זה מונח. טוב, אתה חייב להרוס לי את הפתיחה. לא, נעבוד על זה יותר זמן מראש. יותר זה, תראה, ספר חדש, סוחרי המהירות של מייקל לואיס, המתרגם בהוצאת ידיעות ספרים ובבל, הוא יונתן פיין, ואתה מתרגם את הספר הזה. אוקיי, זה לא הספר הראשון שנכתב על וול סטריט, אבל קודם כל, סוחרי המהירות, ותן לנו איזה אמלוק קטן של הספר. אמלוק, אני אמלק. הספר מלווה ומציג את העלייה של כוח חדש בוול סטריט, שהוא הכוח הטכנולוגי, המחשבים. כמו שניסית להגיד, לנו בראש יש דימוי מאוד מסוים על מה זה בורסה, זה הסוחרים האלה שעומדים, שמעיפים ניירות, שמסתכלים על המסך הגדול, אולי הטיקר הזה על המסך בתוכניות הבוקר, ומייקל לואיס בא ואומר לנו, לא, זאת אולי תמונה שנוח לנו להחזיק בה, אבל אין לה שום קשר למציאות, או היא לפחות מכסה שטח מאוד קטן מהמסחר. המסחר בפועל מתבצע בקופסאות שחורות של מחשבים, בבניינים מאובטחים בניו ג'רזי ובשיקגו, במהירות מסחררת שאנחנו לא יכולים לתפוס בכלל, של מיליוניות השנייה, וזאת הבורסה האמיתית. כלומר, המוח האנושי כבר אאוט לגמרי? הוא לא רלוונטי לכל הסחר הזה? המוח האנושי רלוונטי ככל שהוא יושב ומתכנן ומתכנת. הוא מתכנת את המחשב שחושב אחר כך. בדיוק, המחשב אחראי למהירות ולקצב. אבל בזמן אמת, קבלת ההחלטות,
לא אנושית בכלל? קבלת ההחלטות היא עדיין אנושית. הרכישה מתבצעת על ידי המחשב. הרכישה והקצב של הביצוע. התמונה, הרי ברוסי תמיד נפתחת, פותחים את המסחר, ואז אתה רואה את האנשים עם הכתומים האלה, עם הגופיות הכתומות וצועקים ומעבירים דפים וכו'. אז זה בפרונט, זאת החזית. זה אמיתי, זה אמיתי, אבל זה כמעט הצגה, זה לא קורה שם. רוב המסחר הם לא אלה שמחליטים, הם לא מסוגלים לעקוב בעין אחרי המהירות והקצב שבה המכונות שמייקל לואיס מדבר עליהן מבצעות את המסחר, ויש לזה השפעה, כי המכונות האלה גורמות למי שעושה את זה טוב להיכנס כמתווך בין הקונים והמוכרים ולגזור קופון קטן מאוד, אבל בעצימות ובהיקף כאלה שמתחילים להשית מס די רציני על המסחר עצמו, על המשקיע. וכמה זה שונה באמת? כמה וול סטריט בעצם, אומר מייקל לואיס, שונה מוול סטריט של, אתה יודע, אני הולך בכוונה לדימויים מסרטים, וול סטריט של מייקל דאגלס ווול סטריט של הסרט האחרון של סקורסזה עם דיקפריו על המניות זבל. בטח, שונה דרמטית. מצד אחד, המציאות הקודמת אפשרה והכתיבה את התנאים האלה, כי הפשלות האנושיות והכשלים של הברוקרים שסרבו לענות לטלפון בהתמוטטות של 1987, השוק קרס והברוקרים פשוט לא ענו לטלפון. ואז בא הרגולטור האמריקאי, שינה את החוקים, נתן למחשבים בשם השקיפות ובשם היכולת שלהם, כביכול בלתי תלויה לעשות דברים, דריסת רגל. אלא שנוצרו כשלים אחרים על פי מייקל לואיס, שהאשפים והמתכנתים הם יודעים לנצל את הפרצות האלה. בדיוק. אבל אני שואל שוב, המחשבים האלה, וזה השאלה, הרי אנחנו מכירים כל מיני תוכנות שעוסקות בניהול סחר במניות, המציאות וכו', אלגוריתמים שמתעסקים בזה. פה זה לא, זה לא מחשבים, עדיין ההחלטה מה לקנות או לא לקנות, מה למכור היא אנושית. כן, באופן כללי כן, אבל המערכת עובדת ככה שהמהירות היא חשובה. כלומר, הרעיון הוא, זה פחות משנה על איזו מניה מתבייתים, ויותר משנה היכולת לעשות ארביטראז' בין הזמן שהיא נסחרת בבורסה אחת, לבין הזמן שבו היא נסחרת בבורסה אחרת, להיכנס באמצע ולקטוף, לגלח כמה סנטים. עכשיו שאתה סליחה. ככה. לא, אתה כמתרגם, אני אומר, זה תחום שהתעסקת בו, כאילו, לפני, כלומר, אנשים שיקראו את הספר הזה, נניח אני, הוא ברשימת רבי המכר של הניו יורק טיימס. כן. זה, מה אנחנו כאדיוטות שלו, אתה משקיע בוול סטריט? לא. לא, גם אני לא. מה אנחנו יכולים לקחת? א', גם אני לא משקיע. דבר שני, זה קודם כל מותחן, לפני שזה סיפור כלכלי, זה מותחן. מייקל לואיס יודע יפה מאוד לקחת סיפורים כלכליים מורכבים, עם הרבה משתנים, להנגיש אותם ולפשט אותם באופן שנבין פחות או יותר במה מדובר. לא בכדי הספרים שלו הופכים לרבי מכר הוליוודים, מכונת הכסף, זה גם עושה דרכו לנטפליקס עוד כמה שנים, ככה שזאת בהחלט קריאה מהנה גם למי שאיננו מושקע בבורסה. איפה בתוך הסיפור הזה נמצא הברוקר הקטן, עזוב את המשקיע? הברוקר הקטן שיש לו חברת ברוקראז' הוא די אוכל אותה בגדול, כי אין לו שום יכולת להתמודד עם הקצב והמהירות של המתכנתים. הבנקאים החדשים הם מתכנתים. השפים של וול סטריט ואלה ש-calling the shots, הם לא למדו בהכרח כלכלה בהרווארד, הם למדו תכנות בבית ופרקו את המחשב שלהם. סביבת המחשבים, ועכשיו אני אשאל אותך שאלה, ב-2008 השוק מתמוטט והוא נופל וכולי, וחברות נסגרות, חברות ענק, ברנס, נובל, כאילו ברנס. לימן ברדרס, כן. כן, לימן ברדרס. וזה, יש התייחסות של לואיס לדברים הללו? לא, זה הספר הקודם שלו. המצב הזה, הוא הכשיר את הקרקע במידה רבה לחוסר הבהירות ולשוק המפורד, פרגמנטד, שמאפשר את המשחק של ארביטראז' מהירות. למה לא הלכנו ללמוד מחשבים? לא, אנחנו נכתוב על אחד העם. אחד העם, כן. אחד העם, אחד העם, המקומי. לא, בורסה שלנו. יונתן פיין, תודה רבה. תודה. זהו, עד כאן תוכניתנו לערב זה. אנחנו מחכים לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, וגם באתר וגם ביישומות של כאן, לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר, ועכשיו ערב טוב למואב ורדי.